Oh baby, baby, I know that you're gonna ועכשיו נראה את משה. משה נתן לי כיף ברגל, אז תראו אותה. הנה משה, שנתן לי כיף ברגל, והנה זאתה שלי. ומדברת עכשיו רוסית! אני אברת! ואני עושה מי דיפלומטית. אז בא לי להשתגע. אמרתי, תגיד, זה הדבר הכי מעניין בעולם כולו. אם אתם רוצים, תראו. ו... זהו, אז... הפה שלי היה רגע משוגע? כן. הפה שלי היה רגע משוגע. סכנו משהו. יש את הדין, יש מרצשקי בריטי. וואי! משה. סבתא שלי בחזייה, זה טלוויזיה. זה טלוויזיה. יש לי בגדיה. יש לי בגדיה מתחת, הרימי. בגדיה. גם לי יש בגדיה. אנחנו לא הולכים לבריכה ולא לים. אנחנו הולכים לברזיות. אתם לא הבנתם מה זה? ביי ביי. בודו.